היום אני באתר קנווה, והיום אנחנו נראה איך להשתמש באפליקציה שעושה טקסט בצבעים מדורגים, בצבעים משתנים. אז בואו נתחיל. בסרגל הזה בצד אנחנו לוחצים על אפליקציות. עכשיו, כרגע אצלי האפליקציה כבר מופיעה פה. אתם רואים כתוב Type Gradient, אבל אם אצלכם היא לא מופיעה, עוברים כאן למעלה לתיבת החיפוש וכותבים Type. ואז יהיה לכם את זה פה, Type Gradient, וזאת האפליקציה. אז בואו נפתח אותה. עכשיו, כדי להשתמש באפליקציה, צריך לכתוב רק טקסט באנגלית. אז בואו נעשה פה פתח ונראה דוגמה. בדרך כלל, אנחנו מעצבים את הכל בדף שלנו, בכל השטח הלבן. אבל כאן יש לנו את החלונית עם כל ההגדרות של האפליקציה הזאת, ואת כל ההגדרות אנחנו עושים פה, ורק אחר כך, כשהכל מוכן, אנחנו מוסיפים את זה לדף. אנחנו מעבירים את זה לדף. אז קודם כל יש לנו כאן את תיבת הטקסט, שבה אנחנו כותבים, כמו שאמרתי, רק באנגלית, את מה שאנחנו רוצים. ובואו נכתוב כאן למשל יוטיוב. אם אתם רוצים שהטקסט שלכם יהיה באותיות גדולות, אז פשוט תכתבו את זה עם קאפס לוק, עם אותיות גדולות. וכאן יש לנו את הפונט. וכמו שאתם רואים, לכל פונט יש את התצוגה המקדימה שלו. איך הוא נראה? כרגע אני לא משנה, אני נשארת עם הפונט הזה שנקרא פונט אנטון. הטקסט יכול להיות מיושר לצד שמאל, או ממורכז, או מיושר לימין. אני אעשה ממורכז. וכאן יש לנו את הרווחים בין השורות. כרגע יש לי כאן רק מילה אחת, יוטיוב, אבל אם הייתי כותבת עוד שורה, עוד טקסט מתחת לזה, אז הייתי יכולה גם לשלוט כאן ולשנות ולהגדיר את המרווח בין השורות. וכאן יש לנו את הדבר העיקרי שזה הגרדיאנט, הצבעים המדורגים. אז יש לנו כאן שלושה עיגולים. יש לנו את העיגול הזה בצבע הטורקיז, יש לנו את העיגול באמצע, בכחול, ויש לנו את העיגול הימני בצבע הסגול. ומתחת לזה יש לנו את התצוגה המקדימה. כל שינוי יתעדכן פה. ובואו נראה מה קורה אם אני מזיזה את העיגול הטורקיז. שימו לב. ואני לוחצת במקום ריק. אז שימו לב בתצוגה המקדימה איך הכל השתנה. כמעט ולא רואים את הכחול. החזרתי את זה כמו שזה היה בהתחלה. אז ככה אנחנו יכולים להזיז את העיגולים לכל כיוון על גבי הסרגל. אנחנו גם יכולים ללחוץ על עיגול מסוים ולשנות את הגוון שלו. או לשנות את הצבע. אוקיי, שימו לב, החלפתי את הצבע, בחרתי פה מהסרגל, וזה השתנה בהתאם, ויש לנו גם אופציה, אם אנחנו רוצים, פשוט למחוק אותו לגמרי, לעשות delete. ושוב אני לוחצת פה במקום ריק. אנחנו גם יכולים לעמוד פה, בסרגל, ופשוט ללחוץ, ולהוסיף עיגול נוסף, צבע נוסף. למשל צהוב. ונוסיף גם כאן, אוקיי, בואו נגיד ורוד כזה. אז ככה אנחנו קובעים איזה צבעים אנחנו רוצים בטקסט. ואם נחזור לפה, לתצוגה המקדימה, אז נראה שיש לנו כאן עוד סרגל באמצע הטקסט. אנחנו יכולים לשנות ולהזיז את הסרגל, שימו לב. אפשר לעשות למשל ככה. אפשר לעשות למשל משהו כזה. פשוט לשחק עם הסרגל ולשנות את הזווית של הצבעים. איך הצבעים נופלים על הטקסט. ואם נגלול כלפי מטה, אז כאן יש לנו את כפתור ה-reset, reset position, בעצם להחזיר את זה כמו שזה היה, ואם אנחנו מרוצים מהתוצאה, נגיד שזה מוצא חן בעינינו, ואנחנו רוצים לשלב את זה בדף שלנו, בעיצוב שלנו, אז אנחנו עושים פה add to design. אפשר לשחק עם זה ולעשות דברים מאוד מיוחדים. בואו נגיד שאנחנו רוצים לשנות משהו. ברגע שאנחנו לוחצים על זה עוד פעם, פה בדף שלנו, אנחנו מקבלים פה בצד עוד פעם את כל ההגדרות, ואנחנו יכולים לשנות, לעשות מה שאנחנו רוצים. אז בואו נגיד שעשיתי כאן שינוי, מחקתי את הצבע הצהוב, ושיניתי לירוק. וכדי שנראה את זה מעודכן בדף שלנו, אנחנו עושים כאן Update Element. אז זה הטיפ להפעם. אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח אם תעשו לייק. תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.